ועכשיו אנחנו נעבור להרצאה של חלי ברק. חלי ברק היא פסיכולוגית חינוכית מומחית, מטפלת ומנחת קבוצות. היא חיברה את הספרים בגובה העיניים, תקשיבו לי רגע, וכשהילדים יוצאים מהבית, וכן מנהלת אתר להורים ואנשי מקצוע. השנה כבר אירחנו את חלי ברק בהרצאות פרונטליות בנושא מוכנות ובשלות לכיתה א', וההרצאות התקיימו כמו תמיד גם בדרום העיר וגם בצפונה, כדי שיהיה לכם נוח ונגיש. ההורים שנכחו בהרצאות שלה נשארו עם טעם של עוד, ולכן עכשיו נשמע אותה בנושא התפרצויות זעם, וכיצד ההתמודדות איתן יכולה להוות בסיס להצלחה בעתיד, בעולם המבוגרים. במהלך ההרצאה אתם מוזמנים לכתוב שאלות, כמו שהסברתי לכם, ובסוף ההרצאה חלי תענה על מספר שאלות מהשאלות שלכם. את שאר השאלות נעלה לדף הפייסבוק. ערב טוב, שמי חלי ברק שטיין, אני פסיכולוגית, חינוכית, מומחית, אני עובדת עם ילדים, מצעירים מאוד, עד מתבגרים והלאה, עם הורים, זוגות, מחנכים, מערכת החינוך. היום אנחנו נדבר על מקרים שאתם, אני משערת, מכירים מהבית, כשהילדים מתפרצים, מה אנחנו עושים? כמו שאתם רואים בכותרת, ההמלצה שלי, כשהילד מתפרץ, אל תשאל למה, אלא מה אפשר לעשות. תקשורת חיובית, סוגסטיבית, התמודדות עם התפרצויות של ילדים. אנחנו נדבר היום גם על מה עושים בזמן אמת, וגם בין ההתפרצויות, ועם מחשבה גם קצת קדימה, בהנחה שכשאנחנו נלמד את הילדים איך להתמודד עם התפרצויות שיש להם היום, בעצם אנחנו נותנים להם כלי לעתיד, איך לנהל רגשות, איך לעשות שליטה עצמית, מיומנויות שצריך בעולם המודרני שלנו, עמוס, מורכב, אתם יודעים, אנחנו לא מנהלים את החיים בתנאי ספא. בואו נמשיך הלאה. אוקיי. אז הסיטואציות מוכרות לכם, אני משערת, מצבים שהילדים הבאמת נחמדים ומקסימים שלנו משחקים, ואתם ניגשים לבקש מהם משהו, בואו לאכול, להתקלח, להפסיק לשחק, והילדים אומרים לא, אחר כך, או פשוט מיד מתחילים לכעוס, להתפרץ, לבכות, לצעוק, לזרוק, כל ילד בטמפרמנט כעס עלבון שלו. ההורים שלנו, אנחנו, הרבה פעמים שואלים, אבל למה אתה כועס? מה קרה? מה בסך הכל בלב חושבים ביקשתי? מה שאני רוצה לנסות להגיד, זה שזה מאוד הגיוני שאנחנו מנסים להבין מה קרה, ומאוד הגיוני שאנחנו שואלים למה, אבל חד משמעית שאלת הלמה היא לא יעילה. הרבה פעמים אנחנו שואלים אותם מאוד עצבנים, מאוד כועסים, מתוסכלים, והשאלה בפני עצמה מגבירה את הלחץ. קודם כל הילד לא יודע למה, אין טעם באותו רגע לשאול למה, אני ממליצה להוריד את שאלת הלמה. אז מה כן? ברגע שאנחנו נזהה, ועל כך אני תכף אדבר, שהילד שלנו בסערה, ילד ילדה לצורך העניין, ברגע שנזהה שהם בסערה, אנחנו נפעיל נוהל חירום. והמטרה של נוהל החירום היא להפחית כמה שיותר מהר את הלחץ, למזער נזקים, וכמו שאמרתי, לתרגל את כל הנושא של הוויסות רגשות. אוקיי? אני רוצה, לפני שנדבר על המקרים עצמם, להגיד לכם כמה מילים על איך עובד לחץ אצל בני אדם. כולם, גם מבוגרים וגם ילדים. אז יש לכם פה סרטוט קטן של מוח האדם, שחלקים ממנו, אולי אתם כבר יודעים, דומים לבעלי חיים, וחלקים ייחודיים לנו בני אדם. אז תסתכלו מלמעלה למטה. החלק העליון נקרא ניאו-קורטקס, קורטקס בשם חיבה, והוא החלק שחושב. שם יש לנו את מיטב האדם. גם אצל ילדים קטנים בגן, למרות שהחלק לא מאוד מפותח עדיין, כשאנחנו ברוגע, כשאנחנו במצב לא מתפרץ, אנחנו יכולים לחשוב בהיגיון, אנחנו זוכרים דברים, אנחנו משתמשים במילים, בשפה, ואפשר לדבר איתנו בהיגיון. גם כשהילדים שלכם לא בהתפרצות, אתם יכולים כשילד מתחיל להתרגז או להיעלב, אתם יכולים להסביר לו, ואז השכל, מה שאנחנו קוראים, עובד. בחלק הקדמי
של המוח, באזור המצח, זה נקרא התפקודים הניהוליים, שם יש את החלקים שעושים קבלת החלטות, ובמיוחד לצורך ענייננו, יודעים להתאפק. ילדים קטנים, שזה חלק עוד לא מאוד מפותח עדיין, כשהם רגועים, הם עדיין יודעים להתאפק. אך סוגריים, גם מבוגרים, החלקים האלה אצלנו, כשאנחנו לא בלחץ, החלקים האלה אין לנו תירוצים נוירולוגיים, אצלנו החלקים האלה מפותחים, אבל כשאנחנו נדבקים בלחץ, גם אנחנו, השכל לא נמצא במיטבו. נרד רגע, מוח אחד למטה, למוח הרגשי. המוח הרגשי הוא המוח שמתפקד ועל הרגשות בלבד, אין בו שכל, אין בו היגיון. אם תסתכלו היכן שהחץ מראה, יש לנו פה איבר קטן שנקרא אמיגדלה, שמעתם? היא מוח רגשי, מוח חייתי, והיא בעצם זו שמנהלת אותנו במצבי לחץ. האמיגדלה בטבע מגיבה לנמרים ונחשים, והנה מה שקורה במצבי לחץ. אתם אומרים לילד שלכם, בוא לאכול, או תפסיק לשחק וכולי, וכל מה שהוא מבחינתו מרגיש זה שיתנפל עליו נמר, ואז מה שעושה האמיגדלה, היא שולחת מסר לגזע המוח, שהוא החלק של המוח, ואומרת לו, תפעל כאילו תוקף אותך נמר, ועושים פייט, זאת אומרת, תוקפים, בוכים, צועקים, זורקים, משתוללים, או פלייט, בורחים, נסגרים, נמנעים, והשכל אף. זה מה שבשפת העם אומרים, אף לא השכל, אף לא הסכך, אין עם מי לדבר. אותו דבר דרך אגב קורה לנו ההורים, וזאת נקודה שמאוד חשובה לי להדגיש, שגם כשהילד שלנו מתחיל לצרוח באמצע הסופר, משתתח, עושה טמפר טנטרום, מה שקוראים, מבחינתנו הילד שלנו באותו רגע הוא גם נמר. הוא לוחץ לנו על האמיגדלה, והיא עובדת מאוד מהר, עף לנו השכל, ובאותם הרגעים גם אנחנו מגיבים ב-fight and flight, או תוקפים את הילד, או בורחים, נסגרים ונמנעים. חשוב לי להגיד מי זה שני הנמרים של ימינו, של היום-יום, כי אנחנו לא באמת בג'ונגל. אחד זה נמר שפוגע לנו בתחושת ערך, שאנחנו מרגישים קטנים, לא מסוגלים, מה שנקרא כמו כמעט אפסים, בוא נגיד, פריירים הרבה פעמים, או הנמר שפוגע לנו בתחושת חוסר השליטה. במקרים האלה אנחנו לא פועלים מהשכל, אנחנו פועלים מהרגש, ואם תסתכלו איך נראית מערכת עצבים בריאה, שאנחנו בשליטה, ואני מדברת בכוונה אלינו ההורים, כי התפרצויות זעם של הילדים, נכון שהילדים לא בשליטה, אבל גם ההורים לא, כשאנחנו רגועים, הכל בגלים, הכל עולה ונרגע, ותסתכלו מה קורה כשלא, ותחליפו את הביטוי לחץ טראומטי בהצפה, אנחנו עולים, נתקעים, או בפעילות יתר, ואז רואים את זה גם אצל הילדים וגם אצל ההורים. צעקות, בכי, מריבות, הילד משתתח, צועק, וגם ההורה צועק, מטיף, שואל יותר מדי למה, ונתקעים. זאת התחושה שהייתי רוצה שתזהו, גם אצל הילדים וגם אצלכם. התעקעויות, זה כבר לא כמו קודם, זרימה, עולים, יורדים, אפשר לדבר בהיגיון, זו תקיעות. או בפעילות חסר. אצל ההורים רואים את זה בכך שההורים מוותרים, נסגרים, וזהו, אין לי מה לעשות, המוח נסגר, מוותרים, ואצל הילדים גם רואים את זה הרבה פעמים שילד נתקע, נחסם, נסגר, ואין עם מי לדבר. אז אני רוצה שתבינו שהרבה פעמים במצבים של הצפה, שילדים וגם הורים במקרה הזה יוצאים מטווח היעילות שלהם. זה ביטוי מרכזי שהייתי רוצה שתדעו. שאנחנו בהצפה כאילו מתנפל עלינו נמר, אנחנו יוצאים מטווח היעילות. כשאנחנו מחוץ לטווח היעילות, אנחנו לא מחוברים לשכל, להיגיון, לתבונה. ואז אנחנו צריכים להפעיל נוהל חירום. ונוהל החירום מטרתו להרגיע את הלחץ ולחזור לטווח היעילות, לשכל, להיגיון, למיטב הכוחות שלנו כמה שיותר מהר. ולנוהל החירום יש כמה שלבים. זיהוי, התעשתות, הרגעה וחיזוק. לא צריך לזכור את זה, אני אתן לכם גם מאמר בסוף
מפגש, אבל בואו תעקבו אחר ההיגיון. מה זאת אומרת זיהוי? זאת אחריות של ההורה לזהות מתי הילד נכנס לכזו סערה שהעוצמה שלה דורשת תגובת חירום. אתם יודעים שבמטוס אומרים הרבה פעמים, במקרה של ירידת לחץ אוויר, ישים המבוגר ראשון את המסכה על פניו, ואז ישים על הילד. שלא נדע ולא נצטרך את זה, אבל הכוונה היא שכשיש ירידת לחץ אוויר וצריך הזנה, אז למה שם המבוגר ראשון? כדי שהוא יתעשת ויוכל להרגיע את הילד, או לדאוג לילד. אותו דבר כאן, המבוגר צריך לזהות שהאסטרטגיות הרגילות שהוא עושה, שהילד לא רוצה לבוא, שהילד מתחיל לא לשתף פעולה, והשיטות הרגילות לא עובדות. כשאני מסביר לו, ואני מדבר אליו בהיגיון, ברגע שאני רואה, אחרי פעמיים שניסיתי, שזה לא עובד, עכשיו אתם מבינים שזה קורה כי הקורטקס, השכל לא מחובר, יש פה הצפה לימבית, יש פה תחושה שבורחים מנמרים, הילד מרגיש מוצף, מאוים, הכל מתפרק לו, אז ההורה צריך להגיד לעצמו, זהו, העוצמה פה היא קיצונית, אין מה לדבר לשכל, השיטות הרגילות לא עובדות, אני צריך לעבור לנוהל חירום. הזיהוי הוא מאוד חשוב, כדי לא להמשיך ולבזבז זמן על שיטה שלא עובדת. אוקיי, סליחה, הלכתי לכיוון ההפוך. כשההורה מזהה שזה נוהל חירום, הדבר הראשון, כמו שאמרתי, הוא שם את המסכה עליו. זאת אומרת, ההורה צריך להתעשת, כי ילד מתפרץ, ילד משתולל, ילד בוכה, ילד דופק דברים, זורק, כל הדברים האלה, זו חוויה מאוד ממרית עבור ההורה. כשההורה מתחיל להיות עצבני וחסר אונים בעצמו מול הילד, אז ההורה צריך להרגיע את עצמו, וההרגעה היא קודם כל דרך הגוף, ודרך דיבור פנימי של ההורה. כי כשההורה יעט וירגיע רגע, אז השכל של ההורה יחזור למקומו. זה כמו לחבר קו טלפון, קו סלולרי שלא מחובר. כשהשכל של ההורה יחזור, הכל ישתפר, ההורה יהיה יעיל יותר. אז אני מדברת על פסק זמן קצר, לא לצאת לשבוע רטריט, אבל הכוונה היא לקחת, כמו שאומרים לילדים, לקחת פסק זמן, איזה פסק זמן קצר של ההורה. לקחת רגע נשימה, לקחת רגע כוס מים, או לנשום ולהגיד לעצמך, הכל בסדר, אני יודעת מה לעשות, זה הדיבור הפנימי, להפעיל שיקול דעת, להגיד לעצמי זה גל וזה עובר, אם אפשר וזה קורה בבית, אז ללכת רגע לחדר השני, ואפילו שנדמה לי שהכל מתפרק, אפשר לקחת רגע הפוגה, להגיד לילד, הכל בסדר, אוקיי, בוא נעבור רגע הלאה, זה תגובות ההרגעה שאני רוצה לעשות, זה לקצר את ההתפרצות, ולהפך, הרבה פעמים פרדוקסלית, כמה אנחנו מתנפלים על ההתפרצות, ושואגים ומטיפים ומדברים, ואנחנו מעריכים אותה. והמטרה שלנו היא לקצר את משך ההתפרצות, להוציא את הילד מהמשבר ולשמור על יחסים טובים. התגובה, אחרי שרגע הרגעתי את עצמי, התגובה אמורה להיות קצרה, אנחנו לא מדברים יותר מדי עם הילד, תזכרו, הקורטקס ממילא לא מחובר, זה לא זמן להיגיון, לא ויכוחים, לא שיחה, כי כאמור הילד מוצף ולא מסוגל לזה כרגע. אוקיי. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו באופן עקרוני, תדמיינו תוך כדי שאני מדברת עכשיו, את הילדים שלכם, זה ילד או זאת ילדה, ותדמיינו את אותם הילדים, זה מה שקשה לדמיין, שאותו ילד שלכם, שברגע רגיל, בזמנים רגילים, הוא ילד שאפשר לדבר איתו, אפשר לדבר איתה, הם כאילו פליפ, הם מתהפכים מול עיניך. התסכול הזה הוא זה שגורם להורים להמשיך בשיטות הרגילות ולא להבין שיתהפך. אבל אם אתה מקבל את זה, ואתה מזהה, ואתה מחליף את התוכנה שלך, אתה יכול להפעיל את השיטה שאני אומרת עכשיו. והנוהל חירום, ברגע שהחלפת את הדיסקט, או כבר אין דיסקטים היום, הוא מורכב משלושה מרכיבים. 1, לתקף, 2, לשים גבולות, וכל זה מטובל
בלומר סוגסטיה. עכשיו אני אסביר לאט לאט, אחד אחד. לתקף, to acknowledge, to validate, זה סוג של אמפתיה, אבל לא בדיוק, אני אסביר. זה להבין ולהדגיש שהרגשות של הילד הם אמת, ולא להתווכח עם הרגש. מה זאת אומרת? לפני שעושים כל דבר אחר, אנחנו עוצרים ואומרים מאוד קצר לילד, לילדה, שאנחנו קלטנו מה הוא מרגיש ומה היא אומרת לנו. זאת אומרת, אני אומרת משהו כמו, אוקיי, הבנתי, אתה מאוד כועס ואתה לא רוצה לבוא עכשיו לאכול. שם הבנתי, את רוצה להמשיך לשחק עכשיו על הנדע ואת לא רוצה לבוא איתי עכשיו. אני אומרת את זה כמו שאני רואה, כמו שאני שומעת, כאמא, כאבא, ואני לא מתווכחת. זה מאוד חשוב. אני לא יודעת מתי פעם האחרונה מישהו תיקף אתכם, אבל זאת הרגשה מאוד טובה, שנותנת את הידיעה שמישהו הבין אותי, קלט אותי, וקשה במיוחד לעשות תיקוף כשאתה לא מסכים עם מי שעומד מולך, אבל זה הכרחי. זה כמו מפתח שפותח את הדלת אל הילד. אומרים את זה קצר, אפשר לחזור ולהגיד את זה, כי השלושה מרכיבים האלה הם כמו מנטרה, שחוזרים ואומרים אותה, חוזרים ואומרים אותה. גם אם הילד לא מגיב, לא שומע, לא קלט, אנחנו ממשיכים להגיד את התיקוף. מיד אחרי משפט התיקוף, אוקיי, אני הבנתי, אתה לא רוצה לבוא עכשיו לאכול ארוחה, אתה רוצה להמשיך לשחק. קלטתי, את לא רוצה עכשיו לסדר את החדר, את רוצה להמשיך, הבנתי. קלטתי, הבנתי, I got you, אוקיי. מיד אחרי זה מגיעים הגבולות. והגבולות הם מאוד הכרחיים לתגובה שלנו להתפרצויות של ילדים. ובגבולות אנחנו אומרים ברור מה מותר ומה אסור לילד לעשות, גם כשהוא סוער רגשית. זאת אומרת, אנחנו אומרים מה לא, ועל כל מה לא אנחנו אומרים לפחות 2 מה כן. בואו אני אדגים. ילד זורק את עצמו בסופר, שזה אחת הסיטואציות הכי קשות להורים לנו לקבל ולהתעשת בעצמנו, אבל אז אני אומרת לילד, אוקיי, אני רואה שאתה כועס, אתה ממש כועס שאני לא קונה לך עד כך וכך. אתה לא יכול לצרוח או לזרוק דברים מהמדפים. אתה כן יכול, מה? פה צריך לחשוב. אפשר לפעמים לחשוב מראש, כי בטח זה לא פעם ראשונה שילד זורק את עצמו בסופר, אבל לחשוב, אתה כן יכול לפקוד, בסדר? או אתה יכול להמשיך להגיד לי שאתה לא רוצה. חשוב מאוד שתתכננו מראש מה לא, אתה לא יכול לקלל, אתה לא יכול להגיד את זה ואת זה, אבל אתה כן יכול לפקוד. אתה כן יכול ללכת, אתה לא יכול למשל להרביץ לאמא, אתה כן יכול ללכת להרביץ לכרית, ואתה כן יכול ללכת לזרוק את הכדור. חשוב מאוד שהמוח של הילד, כי תזכרו בשלב הזה, זה שלב של שערה רגשית, השכל לא בדיוק עובד, אבל הרגשות, המוח הלימבי שומע, המוח הרגשי שומע, חשוב שהמוח ישמע הרבה כן. כי אם אני אומרת לשערה רגשית רק לא, תחשבו גם על עצמכם בזמן, זה כאילו מנסים לחסום הוריקן עם נייר, חייבים לנתב את השערה לכיוון של כן, ואז אני אומרת מה לא ומה כן, מה לא ו2 כן עדיף. ותכינו את זה מראש, כי התפרצויות בדרך אצל ילדים הן לא חד פעמיות, אפשר להתכונן. ובתוך כל זה אנחנו מוסיפים את הסוגסטיה. ומה זה סוגסטיה? סוגסטיה זה לשתול אמונה חיובית במקרה הזה, שיוצרת תסריט של מה הולך לקרות, וזה יגשים את עצמו. סוגסטיה זה טכניקה וכלי של מילטון אריקסון, היא היפנוטית במהותה, אני מודה שמניפולטיבית, אבל פה זה דברים שאנחנו מאמינים, והנה אני אגיד לכם איך זה נשמע. כשאני אומרת לילד, אוקיי, אני שומעת שאתה מאוד כועס עכשיו, אתה לא רוצה לבוא, אבל אתה יכול לצעוק, אתה יכול להשתולל, אבל אתה לא יכול לא לבוא. אתה חייב לבוא. וגם אתה יודע שאין מצב שאנחנו לא יוצאים עכשיו מהסופר. איפה פה הסוגסטיה? הסוגסטיה היא במילה עכשיו. עכשיו, המילה עכשיו שותלת האמונה שזה זמני,
עכשיו שימו לב, אני לא מסבירה לו, אני לא נואמת, אני רק אומרת לו, עכשיו, וזה שותה, לא משנה אם המוח שלו כבר קולט וגם שלי קולט, וזה מרגיע אותי, זה אוטוסוגסטיה, שזה זמני. והאמונה והסוגסטיה השנייה זה גם אתה יודע, גם אתה זוכר, וזה שוב אוטוסוגסטיה להורה, כי באמת הילד שמשתולל, וזה ככה משהו שאני רוצה להדגיש לקראת שאנחנו מתקרבים לסיום, הילד שמשתולל ואף לו השכל, באותו רגע לא זוכר את כל הכללים שהוא יודע. וילדים יודעים שלא מקללים, וילדים יודעים שלא מרביצים, אבל באותו רגע שהם משתוללים, הם לא יודעים. ההורים צריכים לא לנאום להם, אתה יודע, אלא להגיד להם, גם אתה יודע שלא מקללים, גם אתה יודע שלא מרביצים, ולשתול את זה בתוך הדיבור, ולהגיד הכעס הוא גל והוא יעבור, ואנחנו יודעים להתגבר על זה, וזאת הסוגסטיה שמחזקת, וככה נשמעת ההתערבות, אני אגיד אותה בסיום, ואני אעבור לחיזוק, התערבות נשמעת, חוזרת אחד אחורה, אני שומעת שאתה כועס עכשיו ורוצה ולא מוכן לבוא לאכול, אבל גם אתה יודע שאתה יכול, לא, אתה יכול, סליחה, אבל אתה יכול לבוא לארוחה עם פרצוף, אין אפשרות שאתה לא בא לאכול. תבוא, תשב, אפילו אם תאכל מעט, ואתה יודע, הכעס עוד מעט יעבור. ככה זה בערך יכול להישמע. ואם אני ממשיכה, תדעו לכם שכעס ועלבון וסערות רגשיות עוברות. לפי מחקרים, בערך 10 דקות וגלי כעס עוברים. אם אנחנו הורים נחזיק את האמונה שזה גל, זה יעבור. ולכן לסיום נוהל חירום, אנחנו צריכים לחזק ילדים, וגם את עצמנו, שעברנו את הגל, לחזק את הילד שהוא יתגבר על הסערה הרגשית, לציין את ההצלחה ולחזור לתחושה נעימה. איך זה נשמע? שאתה אומר משהו כמו, הנה, סיימנו את הגל, התגברת על הכעס, יופי, עשית את זה. בפעם הבאה אנחנו נמשיך להתאמן. זאת המילה. אנחנו נמשיך להתאמן ולהתגבר על הכעס, אם זה להתגבר על עלבון, להתגבר על מצבים שאת לא רוצה, שאת עושה דברים גם שלא בא לך, כי זאת המיומנות שאנחנו מנסים ללמד אותם, ואם אנחנו נבוא בגישה כזאת, אז אנחנו באמת מלמדים, זה מה שאנחנו מלמדים, ובשגרה, בין התפרצות להתפרצות, שוב לא באופן אובססיבי, אני קוראת לזה שיחות שוקו, אנחנו יושבים עם הילדים, לא מטיפים להם, ולא שיחות נזיפה, ואנחנו לא מסבירים להם איך הם היו צריכים, אלא יכולים לזהות איתם מה זה שמעצבן אותם, מה זה שקשה להם, ולנסות לדבר איתם, איך בפעם הבאה אנחנו מתגברים על הכעס קצת יותר מהר, או פעם הבאה כשיבוא הכעס, מה את יכולה לעשות כדי שהגל יעבור יותר מהר, מה הפעם הבאה שאת נעלבת, או כשזה לא נראה לך, מה את יכולה לעשות שזה יעבור יותר מהר. ואם אתם מאמינים כמוני, שזה עניין של תרגול, תחשבו גם עלינו, על דברים שלמדנו לעשות עם השנים, והשפה שאני משתמשת עכשיו היא סוגסטיבי, כי באמת אנחנו לומדים להתגבר על כעסים ועלבונות וחולשות, ולסיום אני אומרת לכם שרזיליאנס, עמידות, זה to bounce back, לחזור חזרה. בן אדם עמיד, בן אדם מחוסן, זה לא בן אדם שלא נופל בכעסים ועלבונות וחולשה, אלא זה אותו בן אדם שיודע לחזור בחזרה לחוסן. וזה הביטוי קשה באימונים, קל בקרב. עלינו ההורים להתאמץ, לתרגל גם את המודל וגם את הגישה העניינית, וזה מה שיכול להפוך את זה להרגל. בהצפה, אוקיי, נזהה שזו הצפה, נעבור לגישה של המודל, זיהינו הצפה, ההורה יתעשת ראשון, יעזור לילד, יתקף אותו, יציב לו גבולות, יעזור לילד להאמין שהוא מסוגל לצאת מההצפה, ואז בסוף יחזק את הילד ואת עצמו, אוקיי, עשינו את זה, תרגלנו, וכל פעם זה יתעשת וישתפר. זהו, וגם אני עשיתי את זה בזמן הקצר שהציבו לי,
אני מאחלת לכם הרבה בהצלחה והרבה בהנאה עם הילדים שלכם. אני אעביר לכם את מאמר, אתם יכולים להיכנס לאתר שלי, יש בו שפע מאמרים ושפע פרקים משלושת הספרים שכתבתי. וזהו, וגם חג שמח במועד ספציפי זה. תודה רבה, ביי.